איי, 304771. טוראיד גני יקותיאל. צבע עיניים חום. צבע שיער שחור. הגובה 179 סנטימטר. משקל 78 קילוגרם. איי, 375803. רבת את ירקון הלבנון. צבע עיניים ירוק. צבע שיער אדום ג'ינג'י. הגובה 120 סנטימטר. משקל 81 קילוגרם. איי. הוא הלך? כן, הוא הלך. 496351. דינה ברזילי. צבע עיניים כחול. צבע שיער ארמוני. הגובה 160 סנטימטר. משקל 58 קילוגרם. דינה ברזילי. 496351. סגן גד רפאלי הלך לאכול צהריים, ואנחנו שלושתנו נשארנו לבד במשרד. ארונות של ברזל, ערמות של תיקים, וסביבנו אלפי ילקוטי השירות. כן, אנחנו היטב מכירים את כולם לפי הטפסים בילקוט השירות. מכירים את כולם, מכירים את כולם, אך מכל ילקוטי השירות שהכרנו אחד ליבנו נגע. דינה ברזילי, 496351. צבע עיניים כחול, צבע שיער הרמוני, הגובה 160 סנטימטר, משקל 58 קילוגרם. דינה ברזילי, 496351. סגן גד רפאלי הלך לאכול צהריים, כאן בטופס כתוב שוויתרת על תמיכה משפחתית, והדופק שלך בשבעה הוא 80, והיקף החזה הוא 73. העיסוק הספורטיבי שלך הוא שחייה, הלוואי והיינו שוחים על ידך, צוחקים לגלים וצונחים על החול. לך הייתה דיפטרית שהיית קטנטנה, ורשמו לך פה כפופך. דינה ברזילי, 496351. צבע עיניים כחול, צבע שיער הרמוני, הגובה 160 סנטימטר, משקל 58 קילוגרם. דינה ברזילי, 496351. סגן גד רפאלי הלך לאכול צהריים, השעה היא אחת וכל רגע עלול לחזור. את קיבלת נזיפה בשמיני לרביעי, אך אנחנו יודעים כי השם הרסר. הציון האישי במשמעת הוא בית, חוות דעת כללית את בסדר גמור. עוד היינו שעות מחזיקים בילקוט, אך הסגן חוזר כבר גמר לאכול, וגם הוא מתעניין בתיקך. דינה ברזילי, 496351. צבע עיניים כחול, צבע שיער הרמוני, הגובה 160 סנטימטר, משקל 58 קילוגרם. דינה ברזילי, 496351.